גן אלנבי, באר שבע, תחום בתי הפסח של אלנבי, שהוא בעצם לא המקור, המקור נהרס בפרעות 36-39, 1917-1918, זה השנים שאלנבי היה פה בבאר שבע, בארץ, ו... הנה הצד האחר שלו, הצד הערבי. גן אלנבי ממש שוחזר לאחרונה וניתן לבקר בו. המים הם מוחזרים, תוכלו לראות הטפטפות הסגולות. בכלל כל המים, בנושא של כל המים במזרקות וכל המים לטיפוח הגינות הם מים ממוחזרים.